לעזור בכל דבר, ולכן על אף שעלה נמרומים רוחו ממשיך לרחף בישיבתנו עד הסוף. הרב יהושע הוא היה מה שנקרא יחיד בדור. אי אפשר למצוא עוד אדם אחד דומה לו בדור הזה. לכן הוא לא דמות לחיקוי, הוא דמות ללימוד. הקדמת עניה זה לא אותו דבר לימוד וחיקוי. חיקוי, אני רוצה להיות הוא. לימוד, אני רואה איך הוא, ומה שהוא, הוא. מזה אני לומד מה אני יכול בשבילי. לכן, רק נלמד תכונה אחת שלו, רק דבר אחד, כדי ללמוד ממנה, והוא התכונת ההתאמצות. הוא תמיד התאמץ עד גבול היכולת בכל דבר. לא רשלנות, לא בטלנות, לא עצלנות, לא חמקנות. כנראה למד זאת מרות, ותרק היא מתאמצת. או למד מאברהם אבינו, שחז"ל אומרים, ותרק היא מתאמצת, זה אברהם אבינו. התאמצות, חריצות, זריזות, רצינות. אי אפשר לראות, היה לראות בו טיפת עצלות ורפיון. התאמצות ומסירות לעלות לארץ על אף כל הקשיים שלא נתאר אותם. התאמצות ללמוד בישיבת מרכז הרב בשקידה נוראה, כולל דברים מאוד קשים. פעם אמר לי בפנים קורנות, הראה לי את הספר שהוא לומד בו, לא זוכר אם זה היה שב שמטת או קצות, והתלהב מן הסברה המורכבת והמסובכת. אגב, כשהוא היה בכולל שם, הוא לא רצה לקבל כסף, אז הוא היה מלמד מזה לקבל כסף, עובד, אני כבר לא זוכר, מורפל לי, פועל בניין, נכון? בניין. הנה הוא מאשר, הרב דוד צוקרמן. מה? ההתחלה הוא היה שומר בהדסה. שומר בהדסה. שומר, ואחר כך הוא עבד גם בכיפה של אחד שלמה. מה? בכיפה של אחד שלמה. בכיפה של אחד שלמה. וגם פרדס רימונים על יד קיבוץ מרב ממש. הוא לא רצה לקבל כסף. היה לומד בהתאמצות כדי לזכור כל דבר עד תום, ולא טיול באלמה. וכן הוא דרש מהתלמידים. לא היה מותר לדרוש. אתה בא לשיעור, אתה בא. אתה בא כל פעם. פה זה לא קונצרט. אם אתה לא בא כל פעם, אתה לא בא אף פעם. אם אתה לא מגיע בזמן, אתה לא נכנס. אם חסר אחד בשיעור, השיעור מתבטל. אלא אם כן הוא במילואים. צריך להיות רציני.
לא בטלנות, ככה לא לומדים תורה. אתה לא תחסר ואתה לא תאחר. זה לא רציני. ואתה צריך ללמוד מראש עד סוף, בקשבה מתוחה, כדי לזכור. מה שהיה רציני, לא לטעות, זה לא אומר שלא היה לו הומור. זה לא אומר שלא היה שמח. היה לו הרבה מאוד הומור. והרבה חיוך. והרבה דאגה. לכל אדם פרטי, בכל דבר קטן. היה עונה. לכל שאלה. ברצינות. הוא מעשה בבחור. שלמד בישיבה. וזכה. לכבוד העצום. לחכות. לרב צוקרמן. שם מגיע לכותל. ללוות אותו, אותו עד פה. הוא אמר, זה היה הלוז של כל לימודיו של כל זמנו, הרגעים האלה. ובדרך, היה שואל אותו שאלה. ופעם, הוא שאל אותו שאלה, הרב צוקרמן, מורכב מדי, כדי לענות בדרך. היה עצוב. אחר כך נכנס לשיעור, והוא ראה שבשיעור הרב צוקרמן עונה לשאלה שלו כאילו היה שם לבד. הסיפור הזה שמעתי מהבחור עצמו, שזה הבן שלי כשהוא למד פה. נסע, זוכר, היה לו אופנוע בלי סירה, עם סירה, נוסע לנתניה ללמד תורה, תורח ועמל. היה נוסע לחוץ לארץ, כל הזמן, בשביל גרעיני עלייה, והקמת התנועה, עלייה בקבוצות, שהעלתה שליש מהעולים לארץ. וגם פה עוקבים, עוזרים, שלא יחזרו, כי חלק גדול מהעולים בגלל הקשיים חוזרים. מכל הארגון הזה אחד חזר. מסירות. היה פוקד עליי לנסוע לשם. פעם אמרתי לו, אין לי זמן, אין לי כוח. הסתכל עליי במבט שאמר, ואני כן, זהו, השתכנעתי. המשכתי לנסוע. הוא לא נרתע משום משימה שקרה לו, שקראה לו. נפגש עם אנשים חשובים. לא פחד, לא התבייש. כמה פעמים סחב אותי. אמר מה שיש לו לומר. לא נרתע. עמל לקדם תלמודי תורה ובתי ספר תורניים. הקים תנועת אל עמי ללמד תורה להתיישבות העובדת. הקים מדרשת הרובע. הקים את המדרשה ואת הכולל באילת. לימד בהר המור, בשבי חברון, במכון מאיר, והכי חשוב פה, איך היה לו זמן לכל כך הרבה דברים, במיוחד שהיו לו ילדים, כמספר שבטי ישראל, והוא דאג, דאגה עצומה לכל ילד, וכולם יצאו צדיקים ותלמידי חכמים, נכון? הוא לא מכחיש. אמרנו, יחיד בדור,
עושה כל כך הרבה דברים. מה לא? כל מה שחייבים הוא עושה. לא נבהל ולא נרתע משום משימה. ארץ ישראל עושה. היישובים בחבל ימית היה קשור איתם, מחזק אותם, עוזר להם, מאבק נגד הפינוי היה שם. ועל עם ישראל, תורה בכל האומה, עזרה לכל האומה, לחתום על כרטיס עדי מחודש של תרומת איברים. וכמובן התורה מעל הכל. אין אצלו חוכמות. מה שחייבים עושים. רב צבאי נותן הרצאות, מתרוצץ ממוצב למוצב, ממקום למקום, בבגד החקי שלו, בלי דרגות. לא התבייש לומר את האמת. בדינות, באהבה, לא זז מילימטר מן האמת. בכל תחום הוא ידע בדיוק מה הוא רוצה. צור מוצק שאפשר להזיז. השתתפתי בוויכוחים שהיו להם עם אנשים עם מגמות לא טובות. הוא לא היה משתדל, מתחנן, היה שואל אותם שאלות נוקבות בנימוס, באהבה וחיוך. לא ידעו לענות. פעם היה ויכוח עם אחד, שכחתי שמו, סופר שמאלני, אמר משל. משל באונייה שטובעת, יש שני אנשים בים, יש קרש אחד, אז רק אחד יתפוס את כל הקרש, חצי קרש לאלה, חצי לאלה, חצי ערבים, חצי אנחנו. אמר הרב צוקרמן, לא. אדם אחד תפס קרש, והשני תפס ממנו, כי הערבים היו פה, ואנחנו תפס להם את הקרש. הוא אמר, כן, אבל הזיקה שלנו לקרש קדמה. אמר לו הרב יהושע, הזיקה לחצי קרש או לכל הקרש? לכל הקרש. נגמר הדיון. חל וחלק וחותך וחולו. לא דוחה, מקרב. פעם היה פגישה גם, אני זוכר, עם אנשים חילוניים, איזה משכילים גבוהים. הוא אמר, כולנו תנ"ך. אמרו, כן, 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 כולנו תנ"ך. גם בתפילה היה מתאמץ. אנחנו לא יודעים מה היה לו בתוך הראש, אבל כשראו אותו מתפלל, ראו שהוא כולו במאמץ עצום בתפילה. ראו, לא יודע איך ראו. ראו. גם בא לפה לתת שיעורים, מאמץ. אתה אומר, שאנחנו צריכים ללמוד ממנו. אבל מה אפשר ללמוד? כולנו יחד לא נצליח לעשות עשירית ממה שהוא עשה. זה לא קשור. לפום מאמץ אגרה. לפום שרה אגרה. העיקר שכל אחד יתאמץ
עד גבול היכולת. ואז הוא יקר בני הקדוש ברוך הוא. ודאי לכל, לא לכל אחד אותם היכולות. אבל אצלו רצון ברזל. שום דבר לא יכול להזיז את הרצון שלו. שכל ברזל. היה רואה אנשים מיד על המקום ידע מי הם ומה הם. יש אמרו, הוא מכיר חוכמת הפרצוף של המקובלים. שום חוכמה, שום פרצוף, שום מקובלים. המבט החודר שלו. אי אפשר היה לטעות אותו. יום אחד הוא אומר, האדם הזה הציע את עצמו לעבודה הזאת. כן. אתה מכיר אותו? כן. כמה? הרבה שנים. הוא אדם נקי בענייני נשים? לא. אמרתי לו, איך הרב ידע? ראיתי בעיניים שלו. יום אחד הוא לקח בטרמפ בחורה אחת. אמר לי, הבחורה הזאת, היא חיה עם בחורה אחרת. אמרתי לו, איך אתה יודע? אני ידעתי. 10 שנים לימדתי אותו בלי לדעת, אותה. עד שהשנייה חזרה בתשובה, סיפרה לי. הוא אומר לי, שנייה אחת, איך קוראים לזה? בראי, ראיתי את העיניים שלה. אי אפשר היה לספר לו סיפורים. ולכן, אם הרב צוקרמן לא זרק אותך מכל המדרגות, זה סימן שעל אף החסרונות שלך, סך הכל, בסדר. פתגם ידוע, מה שאתה חייב, אתה יכול. אם אתה חייב, אז אתה יכול. בצל אומרים, אין לו רוצה, אין לו יכול, יש לו רוצה. נכון? אבל הוא רצה. מה שחייבים, הוא רצה. ומה שהוא רצה, הייתה לו יכולת. הוא עשה. כמובן לא רק שכל ברזל ורצון ברזל, שכל קדוש ורצון קדוש. אשרינו שזכינו שהוא מסר נפשו כל כך הרבה שנים לבוא לכאן בכל התנאים בבית אלוקים נהלך ברגש, ברגש ראשי תיבות ברד מה? גשם רוח גשם שלג בכל התנאים הוא בא. היה טייס אחד שהמציאו את המטוסים הראשונים, מטוסי דואר. בסוף הוא התרסק, שכחתי שמו, מי שכתב הנסיך הקטן, טייס דואר. בסוף הוא התרסק עם המטוס. היה יוצא בכל מזג אוויר. הוא היה אומר, דואר אוויר בכל מזג אוויר. הרב צוקרמן הוא דואר אוויר ששלח לנו הקדוש ברוך הוא. והוא בא. בכל מזג אוויר, מזג אוויר אקלימי, מזג אוויר רוחני, מזג אוויר מדיני, בכל מזג אוויר.